صبرنا 51 يوم في حرب 2014 مستعدين أن نصبر أشهر عديدة، لكن هل يصبر نتنياهو؟ هل يصبر سكان تل أبيب في الملاجئ؟ كل حلفائنا جاهزين يتدخلوا إذا كان في حرب إبادة لغزة. בבוקרו של יום חג, שבת, ורצחו אזרחים תמימים, ילדים וקשישים. החמאס פתח במלחמה אכזרית ומרושעת. אנחנו ננצח במלחמה הזאת, אבל המחיר כבד מנשוא. צה"ל יפעיל מיד את כל עוצמתו כדי להשמיד את יכולות חמאס. נכה בהם עד חורמה וננקום בעוצמה על היום השחור הזה שהם עוללו למדינת ישראל ולאזרחיה. כפי שאמר ביאליק, נקמת דם ילד קטן עוד לא ברא השטן.